אני כן רוצה לומר מילה טובה על גיל גמליאר, מכיוון שיש איזושהי תזמונת בקרב שרי הסביבה, שברגע שהיום האחרון שלהם בלשכת השר, יוצאים משהו, מישהו מוחק להם את הזיכרון, וכל ההצהרות וכל הידע שצברו, ויש לא כאלה, פתאום נמחק לגמרי והם שלחו. גילה היא מין אנומליה, משום שהיא חזרה באופוזיציה והחליטה להגדיר את עצמה אה, מחדש כחברת הכנסת ירוקה של הליכוד. ואני רוצה לומר שגם הצעת החוק האקלים שהיא הגישה, שבאופן אוטומטי כמובן שהק המשמעת לבטל את זה, מה את יותר טובה מזה של תרמי זנדברג. אז אני כן מקווה, זו הזדמנות בדיוק. לקרוא, וכמו שאדם טבע כבר עשה וארגונים אחרים, לקרוא לראש ממש... ממשלה מיועד, ראש האופוזיציה בינתיים, ביבי נתניהו, למנות אותה, לתת לה, כי היא באמת מיינדד הוא לא לנושא.